בילדותנו קראנו ספרים. כל מה שידענו על העולם בא מתוך הספרים שקראנו. גם הרעיונות, גם החלומות. הספר הראשון שאותו אני רוצה להציג הוא ספרו של בנימין זאב הרצל, אלטנוילנד. בספר הזה מתאר הרצל את חזונו לגבי מדינת היהודים כשתוקם ובמרכזה העיר חיפה. הספר נכתב בשנת 1902 לאחר ביקורו של הרצל בארץ ישראל. הרומן האוטופי של בנימין זאב הרצל, אלטנוילנד, ארץ ישנה חדשה, נכתב עם חזרתו של הרצל מביקורו בארץ ישראל. הרומן עוסק בבחור יהודי משכיל שקץ בחייו והוא מצטרף לאציל גרמני שפורש לאיי הדרום. בדרכם הם עוברים דרך ארץ ישראל והם מוצאים אותה ענייה ומוזנחת. השנה 1902. כותב הרצל, יפו השאירה עליהם רושם בלתי נעים. מקומה על שפת הים המכחיל אמנם הרהיב את העין, אך הכל היה עזוב עד לחומלה. העלייה ליבשה מפרכת וקשה, הסמטאות מלאות ריחות רעים, מגואלות עזובות. באשר תפנה תראה רק עוני בנוסח של ארצות המזרח. טורקים עניים, ערבים מלוכלכים ויהודים מבוהלים מתרוצצים הנה והלום. כולם עצלים, דלים ועובדי תקווה. הם נסעו ברכבת הגרועה לירושלים. גם בדרך הזו רק מחזות של התנבנות איומה. אדמת המישור כמעט כולה חולות וביצות. השדות החרבים כמו שרופים, כפרים משחרים של ערבים, לתושבים מראה של שודדים. התינוקות משחקים עירומים באבק הרחובות, ובמרחקי האופק נראים הרי יהודה החשופים מיער. בשנת 1923 חוזרים דוקטור לבנברג ומיטיבו הגרמני מהאי בו התבודדו 20 שנה. הם מגלים שבארץ ישראל הוקמה מדינה יהודית. מדינה יהודית לא הוקמה בשנת 1923 אלא ב-1948. והיום, 64 שנים לאחר אותו אירוע, אנחנו יכולים לבחון כיצד התגשם חזונו של בנימין זאב הרצל. הרצל חוזה שהיהודים התקבצו בארץ ישראל. הוא מסביר מה גרם ליהודים לעזוב את אירופה. שיבת היהודים לפלסטינה הוצאה לפועל? האם גורשו מאירופה? לא, אך נוצרו תנאים שנמסו ליהודים החיים שם, והננו כאן היום. ניצלנו. זו ארץ ישנה חדשה. על אדמתנו הישנה והיקרה, הקימונו חברה חדשה. השנה 1923, אונייתם של דוקטור לבנברג ומיסטר קינגסקורט קרבה למפרץ חיפה. הועילו באו מדרום, הסתיר מהם תחילה זיז ההר את מראה הנמל והעיר חיפה. עיר נהדרת הסתרעה על חופו של הים המכחיל. סכרי אבן ענקיים רבצו בתוך המים, והנמל הרחב נראה מיד לעיני הזר בנמותו השלמה. הנמל המרווח והמבוטח ביותר של ים התיכון. אלפי בתי מושב מלבינים נסתמנו והאירו מתוך ירקות הגנים הפורחים, ולמין אקו ועד הכרמל נראה היה כאילו נותר גן אחד גדול, וההר עצמו אף הוא היה מאותר כולו בבניינים קורנים. אמנם הרצל מעולם לא ביקר בחיפה, אך בחזונו חיפה מהווה עיר חשובה ומרכזית ובה נמל חשוב. כשהספר אלטנוילנד נכתב בשנת 1902, העיר תל אביב עדיין לא הייתה קיימת. כותב הרצל, הנסיעה נמשכה על פני פרברים מלאי תנועה וחיים. בתים יפים ובנייני מסחר ובניינים ציבוריים נתבלטו עוד יותר. ניתן לראות בתי אבן ובתים בנויים בסגנון ערבי. מראה הנוף מעל פני הדרך המתפתלת הלך והתרחב מרגע לרגע, ולנגד עיניהם הסתראו העיר, החוף והמפרץ מאחוריה.
ובקצה השני אקו עם אופקי ההרים אשר מאחוריה, ולפניהם שטח הים לאינסוף, המכחיל ומזהיב חליפות. הרצל רואה בעיני רוחו כיצד תראה חיפה לאחר שהוקמה בארץ מדינה יהודית. כאשר הגיעו ובאו אל תוך הרחובות, התחילו מקבלים את הרושם המלא של העיר הנפלאה הזאת. לפני עיניהם הסתראה כיכר רחפת ידיים, מוקפת בכמרונות של בניינים הדורים. באמצעותה גן דקלים. מסביב נבנו בתי משרדים של חברות מסחר ימיות ושל בנקים קולוניאליים. אפשר היה לחשוב שנמצאים הם בתוך עיר חוף גדולה של איטליה, תכלת השמיים והים, וזוהר הגוונים העלה בזיכרונם את הריביירה הנפלאה. תנועה של גלגלים מעל לראשם עוררה את הזרים לשאת עיניהם למעלה. קרון ברזל גדול שחלף ברעש מעל לצמרות הדקלים, ותיירים נוסעים הביטו למטה בעד חלונותיו. גלגלי הקרון לא היו מותקנים למטה, אלא למעלה, מעל הגג, והקרון נתלה וריחף מעל גשר ענקי של פסי ברזל. זוהי רכבת החשמל המרחפת. ישראל מחוברת בקווי רכבת לאירופה. קווי האקספרס האירופאים מקושרים כולם אל הקו לירושלים, כשם שמקושרות מסילות הברזל של ארץ ישראל למצרים, לאפריקה הצפונית ולרכבת הסיבירית. על מנהרת הכרמל, שברכבים חוצים את העיר מצד לצד מתחת להר, הרצל לא ידע. אך על מנהרות תת-קרקעיות שבהם יעברו קווי החשמל, המים והגז, חשב גם חשב. על היחס למיעוטים אמר הרצל, אין אנו שואלים לדתו של אדם או גזעו, יהנה אדם בלבד. הרי אתם מוצאים על יד בתי כנסיותינו את בתי התפילה של הנוצרים, המוסלמים, הבודהיסטים והברהמינים. אביו של רשיד ביי היה מאלו שהבינו מיד את גודל התועלת שבעלייה היהודית. השתתף בעלייתנו הכלכלית והתאשר, הוא גם חבר בחברתנו החדשה. למטה מהם הסתרע ים האורות של חיפה, בנמל ועל פני המסילה עד אקו מצמצו אלפי נקודות אור בתוך המים המבהיקים. עד לכאן חזונו של הרצל על העיר חיפה. בספר עצמו מתייחס בנימין זאב הרצל להיבטים דמוקרטיים, חברתיים, תרבותיים וכלכליים של מדינת היהודים שהוקמה. כדי לקרוא את חזונו של הרצל צריך לקרוא את הספר אלטנוילנד. הרצל, שנפטר בשנת 1904, לא יכול היה לתאר לעצמו את מה שעתיד היה לקרות במאה ה-20. שחרור הארץ מ-400 שנות שלטון עותמני ב-1918. הצהרת בלפור ב-1917, המבטיחה בית לאומי לעם היהודי בארץ ישראל. 30 שנות שלטון בריטי, השנוי במחלוקת בארץ ישראל בין 1918 ל-1948, ומלחמת העולם השנייה בכל זוועותיה. החלטת האום להקמת מדינת ישראל ב-1947 והכרזה על הקמת המדינה במאי 1948. היא מדינת ישראל. הוא קיווה להקמת מדינה מתוך הסכמה בינלאומית ולא תיאר לעצמו את 100 שנות המאבק בין היהודים לבין הערבים. אמר הרצל, אם תרצו, אין זו אגדה. אבל אם לא תרצו, הרי כל מה שסיפרתי לכם בזה, אגדה היא ותישאר אגדה. ספרים רבים שקראנו בילדותנו גרמו לנו לרצות לטייל בעולם. כזהו הספר ילדי רב החובל גרנט ששלח אותנו עד לדרום אמריקה ולניו זילנד הרחוקה. הספר בארץ לובנגולו מלך זולו, שכתב הסופר והמצייר נחום גוטמן בשנת 1935, שלח אותנו עד לדרום אפריקה. בכתבה זו נספר איך נסענו בעקבות הספר לובנגולו מלך זולו לאפריקה ומה ראינו שם. כותב נחום גוטמן,
פעם חלמתי והנה אני באפריקה. עורך צייד על פילים פיריים, עריות, קרנפים ותוקים. הקיצותי וליבי דפק בחוזקה. הלא אני יכול לנסוע לשם ממש, מדוע שלא אסע לשם באמת? ואומנם, ב-1935, לפני 75 שנה, עלה נחום גוטמן, הסופר והמאייר, על אונייה בדרך לאפריקה. באותם ימים, מנמל חיפה אפשר היה להגיע לכל מקום, כך אומר נחום גוטמן. הוא נוסע דרך ים התיכון, עוצר בנפולי, חוצה את מיצרי גיברלטר, מקיף את אפריקה ומחפש את קו המשווה. את שני הלוויתנים המחזיקים בקו המשווה לא ראיתי, כך רק תארתים לי בדמיוני בהיותי ילד. מקו המשווה השייט נמשך עד הגיעו לקצה הדרומי של אפריקה לנמל העיר קייפטאון. היום כמובן אין נוסעים באונייה, אלא עולים על מטוס, הטס דרומה, ותוך 9 שעות חוצה את קו המשווה, הישר לדרום אפריקה. עיר הנמל קייפטאון בנויה על מפרץ יפהפה, מעט צפונית לכיף התקווה הטובה, למרגלות הר השולחן. ואומנם, כשולחן נראה ההר, ומפה של עננים מכסה אותו לעתים קרובות. כל המטייל לאפריקה נוסע לראות בעלי חיים. קרוגר פארק הוא המקום הידוע כדי לראות אותם בסביבתם הטבעית. אך אל תצפה שהן תעמודנה במסדר מחכים לבואך. עליך לחפש אותן. כולם אוכלי עשב ועלים, אלה אוכלים מלמעלה ואלה אוכלים מלמטה, אז אין תחרות. השילום בין איתני הטבע, ג'ונגלים, נהרות, מפלים ומדבריות עורר תמיד את הדמיון, ובעיקר הרפתקאותיהם מסמרות השיער של מגלי ארצות כסטנלי וליבינגסטון. נופי הטבע נותרו כבעבר, אך כיום בעלי החיים מוגנים בשמורות ואסורים בציד, בניגוד למתואר בספרו של נחום גוטמן. אבל אנחנו הרי באנו למצוא את לובנגולו מלך זולו, אבי עם המטבולו אשר בהרי בולוויו. ובכן מסתבר שלובנגולו לא היה מלך זולו, אלא מלך של ממלכת אנדבלה שהתקיימה במאה ה-19 באזור זימבבואה של היום, רודזיה הדרומית בתקופה הקולוניאלית. מלך זולו היה שקה, ואנחנו הלכנו לבקר בשקלנד כדי לראות משהו מאורך החיים של שבט זולו. היום השחורים בני שבט זולו ושבטים אחרים מנהלים את אפריקה. בגדים מאור חיות וחרוזים הם לובשים במופעים לתיירים, אך לרקוד ולתופף הם ממשיכים עד היום. יהודית קציר היא סופרת ילידת חיפה וגם תלמידתי לשעבר. היא כתבה מספר ספרים שנטועים בנופיה של חיפה, ואנחנו נטייל איתה בעקבות ספריה אלה. רק לאחרונה יצא ספרה האחרון, צילה, שמוזכר בכתבה הבאה. ההבדל בין סופר ואיש מן הרחוב הוא היכולת לשתול בנופי היומיום של כולנו את גיבוריו.
יהודית קציר, סופרת ילידת חיפה, לוקחת אותנו לביקור באתרים שונים בכרמל שהם נקודות ציון נוסטלגיים בחייה ובחיי גיבוריה. אני מאוד שמחה שבאתם, אני מזהה הרבה פרצופים מוכרים, יש כאן כמה מורות מבית הספר חוגים, תמיד כיף לי לחזור לכאן. הסיור מתחיל ברחבת בית הכט, המתוארת בספרה של יהודית סוגרים את הים. היא העיפה מבט על הרחבה המרוצפת בין האורנים של יד בניין האבן הישן. פעם היה כאן בית הקפה של בית רוטשילד, עם שולחנות גן עגולים וכיסאות עם משענות מתכת לבנות מסולסלות, והיקס של הכרמל, כמו שאימא הייתה קוראת להם, היו באים לכאן בשעות אחר הצהריים, לשתות את הקפה הווינאי שלהם ולדבר בגרמנית כבדה על העולם שלהם שלפני המלחמה, עד שהחליפו להם את האורנים בבניין האודיטוריום הגולמני ואת רחבת האבן בריצוף בטון, ובכל זאת הם ממשיכים לשבת כאן כבשמורת טבע כדי לזכור בגרמנית את העולם של אתמול. דרך אגב, אני, כמו ששמעתם, אני לא ממשפחה יקית בכלל. כל היקיות זה רק מהאוויר פה, זה רק מהשכנים, לא מהבית. במעבר החצייה מול תחנת הדלק, אני נעצרת וממתינה לאור הירוק ברמזור. אף שהכביש ריק ממכוניות, עומדים האנשים וממתינים שיתחלף האור. לא כמו בתל אביב, שם אני בדרך כלל עומדת יחידה, מסגירה את חיפאיותי. הקבוצה מתקדמת לכיוון גן מניה שוחט וסביבת בית רוטשילד, שעליהם מתייחסת יהודית קציר בספריה. כל האזור הזה של בית רוטשילד היה מאוד חשוב בגיל ההתבגרות. הרחבה של בית רוטשילד תמיד הייתה ככה מלאה צעירים שהיו יושבים על המדרגות והיו מנגנים חלק והיו זרוקים, הזרוקים. והיה הסינמטק שאז רק עוד היה בתחילתו, ושם ראיתי את הסרטים הכי נפלאים. בזכות הסינמטק כאן והסרטים האלה נרשמתי ללימודי קולנוע. יהודית לוקחת אותנו בעקבות הסיפור והעננים נושאים נושאים מתוך הספר מגדלורים של יבשה. טיפסתי במדרגות לרחוב מגידו ופסעתי לאורך חומת האבן הגבוהה של מנזר סנט מקסימוס. הניחוח היבש של הברושים, דינדון הפעמונים החגיגי, הנזירות, נמוכות קומה כילדים, יוצאות ונכנסות בשער הברזל, עיניהן באדמה. בהפסקות נעמי ואני עושות זו לזו סולם גנבים, מציצות אל תוך הגן מעבר לחומה הגבוהה שמפרידה בין בית הספר לבין המנזר, לראות מבעד לירק הברושים כתמי פרחים צבעוניים. לראשונה עמדתי בלב המסתורין. הגן הגדול מוזנח, שיחי הורדים פרועים. מחלונות מבנה האבן השתלשלו כבשים ססגוניים וג'ינסים והבל תבשילים ובליל שיחה ברוסית. אני למדתי בדוד ילין ואחר כך בחוגים. ברחוב אלחנן, הסמוך לבית הספר, מצוי בית ילדותה של יהודית הקרוי על שם סבתה. זה כאן גדלתי בעצם, זה החצר ששיחקתי בה, כדורגל בין עצי האורנים וצנוברים והטיפוס על העצים. גררתי את עצמי במעלה הרחוב, כבדה מזיכרונות. כאן, בקומה השנייה, הבית. אנשים זרים קנו, שיפצו, החליפו את הטריסול שבמרפסת לטריס חשמלי. ירדתי לחצר האחורית. שני גדמי קרשים אפורים מחוברים אל גזע האורן, זכר לסולם של הבית על העץ שבנינו נעמי ואני לפני 25 שנים. הספר הנה אני מתחילה לוקח את הקוראים לבית הספר חוגים המצוי במורד הרחוב. המשכתי ברחוב וג'וד, זוכרת את הרחובות ששכחו אותי, כמו אהובה שהלכה ונישאה לאחר. זה קצת התחושה כשאני באה לחיפה. עצי האורן בשדרות הצבי. אני נזכרת שפעם אמרתי לך, הם בטח מתלחשים עלינו, ואת שתקת רגע ואמרת, עצים לא מתלחשים וגלים לא מתלחשים. רק אנשים מתלחשים, והלחישה שלהם פוצעת כמו צעקה. בימים ההם האדישות של העצים הרגיעה אותי. עכשיו אני רוצה לטלטל אותם עד שינשרו כל הצטרוב עליהם במטר שחור של צנוברים, לענות אותם עד שיסכימו לדבר. נשאלה כאן שאלה על איזה בית מבוסס שלף שטונדה שהסבא והסבתא גרים בבית עם חצר גדולה, עם עצי אורן ובעליית הגג, ילדים משחקים את משחקיהם. ההשראה לסיפור כולו באה מהבית. עכשיו, הבית הוא הבית שגובל בגן האם, בתחילת רחוב התשבי.
אתם מכירים את הבית הענקי הזה, שכשאני בעצם גיליתי אותו, הוא היה די הרוס ובשיפוצים לקראת, במעבר ממשהו למשהו, לאיזה מסעדות או משהו שפתחו שם. ובבית ההוא מקמתי כביכול את הסיפור הזה, שהוא כמובן בדוי. מי שירצה יקרא. טוב, כאן בעצם מסתיים הסיור שלנו, אני רוצה להודות לכם. תודה רבה. אני רוצה לשאול כמה שאלות בקשר לדברים שעלו אתמול. מה גרם לך בגיל 20 לקום ולעזוב את חיפה? בגיל 20, ראשית, רציתי ללמוד קולנוע. בחיפה לא היה חוג לקולנוע. כך שנרשמתי לאוניברסיטת תל אביב, ובאופן טבעי עברתי לגור שם. אני חושבת שהייתה בי גם הרבה סקרנות לפתוח ככה קצת את העולם של המאוד מגונן, המאוד שמור ככה של הכרמל, להכיר אנשים חדשים, להכיר את העיר הגדולה. ולמעשה מעולם לא חזרת, כבר בנית את חייך בתל אביב. ומתי בעצם התחלת לכתוב? מתי פרסמת את הספר הראשון? התחלתי לכתוב בגיל... תמיד כתבתי, שירים בעיקר, אבל פרוזה, את הסיפורים שהתפרסמו, התחלתי לכתוב בגיל 24. בסופו של דבר חתמתי חוזה עם הוצאה שהייתה מוכנה אפילו לתת לי איזושהי מקדמה להשלמת הספר. כתבתי שלושה סיפורים נוספים שהפכו בסוף לסוגרים את הים, שיצא ב-1990. והיית אז, מותר לי שווה, היית... בת 26. ממש צעירונת. האם בנעורייך את חשבת שתהיי סופרת? חלמת על זה? כן. תמיד, הכתיבה תמיד ליוותה אותי. שזה שיר כתבתי בגיל 7, שכבר בו יש את השאיפה להיות משוררת וסופרת. בעצם רציתי להיות משוררת. מה שם הספר שעומד לצאת? צילה. צילה. צילה על שם גיבורה שהיא אם סבתי. יהודית, שמה היא הצילה, שזה גם הצל שלה כמובן. עכשיו, אני הבנתי מתוך מה שהקראת אתמול, שאת משתמשת במכתבים האותנטיים שמה שכתבו סבך וסבתך. וגם בזיכרונות האותנטיים שכתבה צילה עצמה. זאת אומרת, האמא של? אמא של יהודית. האמא של יהודית. כן. איפה נכנסת הסופרת? הרומן מורכב מקטעים דוקומנטריים ומקטעים בדויים. שהשלמת בדמיונך? כן. כשאני כנכדה, כנינה, הרשיתי לעצמי לפנטז על חייהם של אבותיי ואימותיי. דברים שהיה הגיוני שיקרו, או דברים שחסרים. אני מקווה שהם יסלחו לי ממקום משכבם. טוב, אז אני אחכה להופעת הספר. כן. בעקבות הספרים שקראתי, כתבתי גם אני מספר ספרים, ובהם ספר הילדים במערות שמעבר לוואדי שהתפרסם רק לאחרונה. הספר עוסק בארבעה ילדים שהולכים לטיול ברחבי חיפה בעקבות כתב חידה, וכתוצאה מכך הם לומדים הרבה על העיר בה הם חיים. הילדים גיבורי הספר יורדים בשביל היורד מסטלה מריס למערת אליהו, וזאת נראה בכתבה הבאה. לא רבים מתושבי חיפה מכירים את השביל הנופי המקשר את ראש כרמל, הלוא היא סטלה מריס ומערת אליהו. שביל זה היה בעבר הדרך היחידה שחיברה את חוף הים לראש ההר. ראשית השביל, בנקודת התצפית הצופה על מפרץ חיפה והגליל כולו, ועד החרמון בימים של ראות טובה. שני אתרים חשובים מצויים בראש כרמל, מנזר וכנסיית הכרמליטים והמערה שבתוכו, וממולו המגדלור של סטלה מריס, הלא הוא כוכב הים. כנסיית הכרמליטים בנויה על גבי מערה שנחשבת לפי המסורת כמקום קבורתו של אלישע, תלמידו של אליהו הנביא. משמאל המגדלור מתחיל השביל היורד למערת אליהו.
לאחר מספר צעדים מתגלה מבנה כיפתי לבן, הלא היא קפלת הלב הקדוש, שנבנתה במקום כתחנת רוח. לאחר עוד מספר צעדים מתגלה לעין קו החוף והמכון לחקר ימים ואגמים. מנקודה התלויה על דופן ההר ניתן לראות את השכונות בת גלים וקריית אליעזר, ובמבט לאחור את המגדלור. השביל יורד תלולות על דופן ההר. בהמשך עובר השביל על פני גוש סלע ובו חצובים בורות מים. ואז הוא צולל לתוך חורשת עצים. נדמה שאנו מצויים בארץ אחרת. נהמת המכוניות מכביש החוף העוקף את ראש הכרמל מלמדת שאנו מתקרבים למערת אליהו, ואכן תוך מספר דקות היא מתגלה לעינינו. הדרך בחזרה קלה יותר מאחר ואנו חוזרים ברכבל. המפגש הסופי של הספר מתקיים בשכונת רוממה ליד מבצר ראש מאיה. בלב שכונת רוממה הישנה מצויה גבעה שבמרכזה מצויה מצודת דרכים צלבנית, קבורה באדמה ומתפוררת. שם המצודה ראש מאיה, שמשמעותו ראש מים. אתם יודעים למה הזמנו אתכם לכאן, לגבעה הזו ברוממה? שאל אבא של אילן ונורית. הילדים לא ענו. גם הגבעה הזו היא אתר ארכיאולוגי חשוב. אם תביטו סביב, תוכלו לראות שפזורות כאן אבנים על פני כל השטח. ואם תביטו עוד יותר טוב, תראו שאלה אינן סתם אבנים, אלא אבנים מסוטטות שמהם הייתה בנויה מצודת ראש מאיה. האם אתם יודעים מה פירוש ראש מאיה? רס זה ראש, ומאיה זה מים, ענה מישהו מהילדים. ראש מים פירושו מקור מים. של איזה ודי לדעתכם? הוא המשיך ושאל. רושמיה, רושמיה, נשמעו קולות מכל עבר. נכון, המשיך אבא של אילן ונורית. הממצאים הארכיאולוגיים מלמדים שכאן היה יישוב בתקופה הפרסית-הלניסטית, בתקופת החשמונאים, הרומאים והצלבנים. המצודה שוקמה כמה פעמים, והאחרון ששיקם אותה היה מנהיג מוסלמי בשם דארל עומר במאה ה-18. היום היא מתפוררת ונהרסת, וחבל. חבר'ה, אמר אילן בקול, שום מטמון לא נמצא כאן. אכלנו אותה. אלי סיפר להם על תולדות חיפה, על התגליות של הארכיאולוגים שחפרו בכרמל, וגם סיפור של שחרור חיפה בערב פסח תש"ח. יש עוד הרבה לספר על חיפה, ויש עוד הרבה מה לראות בה, ולכך תוכלו להקדיש את החופש הגדול, סיכם אלי את דבריו. זה כבר תלוי במה שתצליחו לארגן לנו בקיץ, גיחך לעומתו ניר. ושאר בני החבורה הנהנו בראשם לאות הסכמה. האם אנחנו הדור האחרון שקורא ספרים? מה צריך לעשות כדי שילדינו ונכדינו ימשיכו ליהנות מהעולם הגלום בספרים?